מכירים את הקטע הזה שכאילו אתם עובדים בהייטק אז כל פעם שלמישהו במשפחה מתקלקלת המדפסת לא. מתקשרים אה, זה? אוקיי לא טוב בסדר יאיר לא מכיר? <laughs> אבל מכיר את הקטע הזה שאתם אוקיי אבל אתם מכירים את הקטע הזה כזאת. <laughs> אז כן. אתם צריכים לתקן את מדפסות מפה ועדה חדשה קיצר אוקיי סבבה בסדר יש את המשפחה שלי והמשפחה של גלית אני מסוגל להתמודד עם זה אני יודע פחות או יותר מה סקופ הכל טוב אבל עכשיו נכנס לחיינו אה, מימד חדש שהוא גלית קובעת לילדים מהכיתה של תום פליידייטס במיינקראפט שזה אומר להדריך הורים שהם לא אני, איך להתחבר לאקסבוקס לייב ולהתחבר למשחק מיינקראפט של תום. כן, כן. מגניב שהם משחקים, אבל... כשההורים זורמים על זה וכל זה? כן, אוקיי, נכון, כן, אבל... עם פרקטיס אני צריך להתחיל ללמד הורים על ההבדל בין בדרוק אדישן לג'אווה אדישן אני לא חושב שאני יודע תמיד על זה אני חייב להגיד יש טהרם גדול כי מוג'אנג סגרו את הג'אווה אדישן היום יש רק בדרוק אדישן וזאת החלטה שכל מיני אנשים באינטרנט כועסים עליה כמובן כי, כי אנשים באינטרנט כועסים עליה לא ואני כן. כל כך שמח שיופי אה. זה, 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 זה בעיה טכנית אחת שאני לא צריך להתמודד איתה יותר איזה יופי יש רק גרסה אחת של מיינקראפט עכשיו <laughs> כל הכבוד אז אה, אה, זה החיים שלי עכשיו ברוכים הבאים לגיימפוד, הפודקאסט שלו לא גם משחקים גיימפד, פרק 293, אני עידן זרמן ואיתי. מאיר דונן. ארז, רונן. עופר שוורץ. ולמרות שדיברתי על כמה אני פרופשיונל, זה היה רגע התבלבלות כשדיברתי, כשאמרתי את המספר של הפרק, כאילו כן, באמת, 293? אנחנו בכל כך וואו, אנחנו כבר ממש קרובים ל-300. כן, כן. זה מדהים. אם היה לנו ספרטני על כל פרק שהקלטנו. anyway, כן, לא היה הרבה זמן פרק, בעיקר בגלל בעיות סקיידולינג של, של כל, כל מיני אנשים, וגם uh, בגלל בעיות של אף אחד מאיתנו לא לשחק בשום דבר חדש ומעניין, בעיקר המשכנו לשחק בעוד דברים שוב ושוב, <coughs> כן, למשל, ואז היה, לא היה E3, אבל היה את... זה, זה מה שהיה, לא היה אי שלוש. כן, לא היה את אי שלוש, היה אבל לא היה, אי שלוש. את... היה את לא אי שלוש. אז חשבנו שאולי נקליט עליו אין אנגאוט, זה לא דנו בקיצור, בסופו של דבר, סבבה, אנחנו אה, דילגנו על פרק אחד, והנה פרק רגיל, אבל שאנחנו נתחיל מחדשות. כי בכל זאת, היה אי שלוש, וזה יותר לא מעניין... לא אי שלוש. לא אי שלוש, וזה יותר מעניין מהמשחקים אה, שאנחנו שיחקנו בהם. השבוע. כן. בגדול, ברובם, לא רוצה להתחייב בשם כל המשתתפים בפרק. זה נשמע נכון, uh, אני מוכן להתחיל. זה בכלל יותר חיים, חיים. מה שאני שיחקתי, כן. אוקיי, okay, סבבה. אז איש... לא אי שלוש? כן, גיימסטופ, uh, גיימספוט, uh, uh, הכינו חולצות שהם לבשו לסאמר גיימפסט שכתוב עליהם קי 3, <laughs> כאילו קי, <Key>, כמו קילי. כן. <laughs> <laughs> uh, אז זה ככה, אני uh, אימצתי את השם הזה. סבבה. Yeah, אבל השם הרשמי הוא סאמר גיימפסט. <laughs> <laughs> כאילו, לא, היה סאמר גיימפסט זה רק חלק מזה, היה כאילו... דבר של קילי שזה היה סאמר גיימפסט והיה eh, מעבר לזה גם day of the devs קראו לזה של, של כל מיני אינדי ושטויות כאלה והיה מסיבת עיתונאים בייסיקלי של מייקרוסופט ובטסטה ואחד של סקוויר איניקס ואז היה כאילו מאוד הרגיש אי שלוש מהאי מה, עם המאוחרים יותר שהרבה חברות כבר עשו כזה mm. דברים משלהם ולא בשואו בשואופלור כן כן אבל כאילו יש הרבה חברות שהכינו אוקיי אנחנו התכוננו למסיבה עיתונאים ביוני על משהו אז נעשו אותה כן כן והיא אימה אפילו סוג שאפשר לחבר לזה גם את ה-state of play של סוני שהיה לפני שבועיים שלא דיברנו על השבועיים וקצת אני חושב שאפילו טכנית הם שמו את הלוגו של הגיימפסט על ה-state of play או משהו כזה אני חושב שטכנית כאילו, כאילו כזה מין שוטר תנועה כזה של אתם תהופו, אתם תהופו, שנייה תעצרו סוני אל תכריזו שום דבר עכשיו מייקרוסופט יאללה יתקדם ו... וגם נינטנדו עשו, עשו משהו. כן, לאינדיז. ולאינדיז ופוקימון. אז כאילו... כן, משחק אינדי קטן, כן. כן, אז זהו, אז היה משהו, משהו שלוש. כן, בוא נגיד זה לא הרגיש אי שלוש, אבל זה גם לא הרגיש לא אי שלוש. כן, משהו... משהו מוזר כזה, כן. כן. נראה מה יהיה שנה הבאה כי שלוש טוענים שהם הולכים לחזור. בסדר אני תוהה אם מישהו רוצה בכלל שהם יחזרו. זה של קילי נראה שהוא מוצליח לא רע. כן שיהיה להם בהצלחה לחזור. כן. החלתי להם בהצלחה ולכן עשיתי את כן. הם כבר עשו את זה פעם. את הקטע שהם נעלמו ואז חזרו והם הצליחו לחזור בפעם הקודמת שהם חזרו אז לא יודע. כן אבל בפעם הקודמת שהם עשו את זה היה להם עוד איזושהי כמות של גודוויל ועכשיו כאילו כולם שונאים את E3. גם פחות צריך עכשיו, זאת אומרת עכשיו גם... לכולם יש אינטרנט מהיר ואין שום צורך בעוד גוף באמצע. בעוד אירוע באמצע שבו, שבו כולם נדבקים בקורונה. כן. כולם נדבקים בקורונה וגט דוקסט. <laughs> <laughs> כן, גם כן. היה השטויות האלה. כן, חלק מהסיבות שבגללם יש כל כך הרבה גודוויל כלפי E3. טוב, <laughs> אז, אז נדבר על משחקים? <laughs> כן, <laughs> אז אוקיי. נגיד כבר אוף דה טופ שהיו כאילו איזה בלי הגזמה מאות טריילרים בשבועיים האחרונים ועדכונים וכאלה אז אין שום סיכוי שנדבר על הכל ואין אפילו סיכוי שנדבר על הרוב אני רשמתי כמה דברים שעניינו אותי אישית שאני חושב שכדאי להזכיר אבל מה שבא לכם לדבר עליו אז תזכירו ואפשר לעשות כזה סבב ש... כל אחד ידבר על כזה משהו אחד בתורו, מה אתם אומרים? יאללה, סבבה. אוקיי, אז אני אתחיל מ-final fantasy, אולי, לא יודע. אז היה בהתחלה, הדבר הראשון שהיה זה ב-state of play לפני מלא זמן, שהראו אשכרה טריילר של final fantasy 16, ואני חושב שהוא יוצא... בקיץ 2023? זה אומר באיפה שהוא ב-2026. חורף 26. הם אומרים כרגע זה. אובייסטי, כן, אנחנו יודעים איפה אנחנו עומדים, זה לא אומר כלום, אבל לפחות אומר שהוא כאילו, הם אשכרה עובדים עליו בשלבים מתקדמים. כן, גם הטריילר הראה פתאום משחק, כאילו, אתה מתחיל להבין מה הקטע שם, וזה נראה מגניב. ומוזר. הוא נראה טוב, אשכרה, כן. הוא הראה יותר ממה שהם הראו על פורספוקן, שאמור לצאת איזה הרבה לפניו. כן, בדיוק. מגניב, כן, אני מחכה לו מאוד. והוא, מי שאחראי עליו זה יושי פי, שהיה בדירקטור של פיינל פנטסי 14, שאובייסלי הרבה אנשים מאוד מעריכים עכשיו, אז זה בכלל מאוד מבטיח. מגניב. מעבר, חוץ מזה, ב... דבר של סקוויר איניקס בסאמר גיימפסט, זה היה בייסיקלי פיינל פנטסי 7 סטרים. כן, זה היה חגיגות 25 שנה למשהו כן. של פיינל פנטסי, למותג כולו, וכן, והסטרים היה מוטף. לא, אני חושב שזה היה חגיגות 25 שנה לפיינל פנטסי 7. פיינל פנטסי 7 לא בין 25, אין מצב. פיינל פאנדס זה לא ב פיינל פאנדס זה שפע ב-25. עכשיו אנחנו כל כך סקנים, אנחנו כל כך סקנים, זה נורא. כן, כן, 97. 97 היה לפני 25 שנה. סליחה, אני הולך למות, תמשיכו. תמשיכו בידיים. ביי, וואו, כן. אז מה שאני ממש לא ציפיתי לו זה שאשכרה... מתקדמים בחלק 2 של ה-Final Fantasy 7 Remake. יפ. Yep. שכאילו, וואו, הייתי בטוח שזה יצא בכאילו 2030. כן, הוא כביכול יוצא כן, עוד כן. שנה. כביכול. כן. חורף 2023 זה מה שהם נתנו. כן, ויקראו לו Final Fantasy 7 Rebirth. אחרי רימייק, מה שגורם לך להבין שזה היה, כאילו הרימייק היה גם משחק שלילים כן. על כל מה שהם עשו שם בסוף, ואתה שונא לא, אותם מאוד יקר. זה יחד. גם היה ברור מה המשחק בסוף של המשחק הראשון. כאילו, כאילו כן, זה כן. זה, כן. היה, אבל... זה היה מאוד ברור, כאילו המשחק הראשון היה בייסיקלי כזה, היה הרבה של כזה, אוקיי, מה זה אומר רימייק? כזה, זה היה המהות, חלק מהמהות של המשחק. כן. אז, אז, אז כן, נראה. אני, אני עדיין במאה אחוז, בתור משהו שלא של ממש שחק את המקורים. טוב, זה נראה לי זמן לפרק אחר עם ספוילר ודברים כאלה. כן, נעשה, עכשיו זה הזמן לעשות פרק ספוילר. לפרק ספוילר. לפרק זה שבע. אני רוצה להגיד שכבר רק שלקרוא כאילו לחלק השני ריברף ולחלק של חלק הראשון קאטם רימייק, אז כאילו זה מראה שהם מאמצים naming conventions של קינגדום הארץ. יפ. ספוילר זה לא הולך למקום טוב הדבר הזה. בסדר, זה גם אותו יוצר, הכל בסדר, כאילו זה... כן, אבל אוקיי, טוב, אתה חושב ש... כן, אז התחלו לשלישי, ריבנג'ינס, לא יודע. ריסרקשן. וגם על הדרך, הם הכריזו על רימייק לקרייסיס קור, שהם... שלא שיחקתי בו. כן, הוא היה משחק PSP. שיוצא השנה, שזה בכלל הפתיע אותי. כן, שהוא לא רימייק ברמת השקעה כמו שבע. אבל הוא נראה, לא יודע, כי הוא לא ברור או איפשהו בין פה. לא העובדה שזה משחק של פיינל פנטסי, כי הוא ספינוף של פיינל פנטסי 7 שלא שיחקתי בו. זה אני משמח אותי. הוא אמור להיות פריקוול? כן. אם הבנתי נכון? המקורי לפחות היה פריקוול, אני לא יודע איפה זה נופל תחת הרימייק ומה הם יעשו איתו. לא, אבל הוא כל הסיפור של זאק וכו'. כן. וגם האמת, עוד דבר אחד שנראה דווקא די מגניב, זה סוג של רימאסטר של פיינל פנטסי 7 המקורי לטלפונים. זה עם קולה הזה, לא? זה... מה, הם הכריזו? זה כל... זה המשחק המלא... לא, הכריזו את זה לפני כמה, זה בפרקים או משהו כן, כזה? כן, שזה כמו... בפרקים וזה יכלול לא רק את שבע, כן. זה יכלול את כולם, כאילו, את קרייסט, את כל כן, הרימייקים, כן. לא, כל הכאילו ספינופים ever, ב... כן. כן, אבל זה פחות מעניין אותי, בעיקר זה שיש רימייק, כאילו, הוא לא רימייק, רימאסטר של פיינל פנטסי שבע המקורי, זה, זה מגניב, כאילו, הם, הם הראו uh, כל מיני קטעים מזה, וזה נראה... Uh, כאילו זה בבירור נראה כמו פייל פנטסי 7 אבל גם עם שיפורים לא מעט. טוב נראה איך הם יכרו בשווטו. כן. אוקיי מי רוצה להיות הבא בתור. <laughs> אז uh, סוני uh, השמועות המוזרות על uh, רימייק ל"דה <coughs> לאסטובאס" <coughs> המקורי uh, התבררו כנכונות. "דה לאסטובאס" פארט 1 יצא לפלייסטיישן 5. Eh, השנה eh, ול-PC eh, במועד מאוחר יותר, eh, והוא צריך להיות eh, שדרוג גרפי פלוס כזה, זאת אומרת הוא רימייק, הם טוענים שהוא נבנה eh, מאפס, אבל הוא כן כולל את כל המוטיין קפצ'רס, אני מניח, והאסטים המקוריים. כן, הם בייסיקלי, מה שהבנתי זה שהם בנו אותו מחדש במנוע של The Last of Us Part 2. כן, ואז הם טוענים שזה משפיע גם על ה-AI וסקריפטין eh, של קרבות שהשתנה, אז eh, בסדר. הם הראו הרוא, סרטונים של השוואה, וזה נראה כאילו יותר טוב, כמו שהייתי מצפה, אבל זה the last of us. זה, בדיוק. זה, אני לא יודע אם זה מצדיק 70 דולר. אני חושב שהיותר טוב הזה הוא נורא. אני, אני ראיתי תמונות של השוואה, סייד בי סייד, ולא יכולתי להבין. כאילו, ראיתי שהן נראות אחרי... אח, הן הם... שונה, אבל לא מפריך מישהו יותר אבל לא. בדיוק, אני לא יודע מה יותר טוב. זה סגנון גרפי אחר, כאילו. אני מודה שאני לא מבין עוד הסוף עדיין למה זה טוב. אבל בסדר אני באמת אם, אם היה כאילו אם היינו ארבע דורות אחרי אז אז הייתי יכול היה, היה <laughs> לזה <laughs> איזשהו תפקיד גם גם לתת שהמשחק החדש יהיה יה, שהמשחק הזה יהיה אקססיבל אנשים שאין להם את הפלטפורמות הישנות וכאלה <laughs> אבל כאילו זה משחק פלייסטנד שלוש הייתה לו גם גרסת פלייסטנד ארבע וכאילו כולם נראות טוב מאוד <laughs> <laughs> אז אז אני לא יודע. כן. <laughs> כן זהו הם, הם גם כבר עשו לו רמאסטר. כן. כן זה מאוד מוזר. אבל אני, okay. אני, אני, אני הפרקליט של הסטאטאם פה. הסדרה של hbo הסדרה היוצאת של hbo אמורה לצאת השנה. המשחקת oh. לפני תשע שנים, אנשים שהיו בני עשר, עכשיו בני תשע עשר, אם המתמטיקה שלי נכונה, בחישוב, בחישוב מהיר. כלומר, יש yeah, קהל yeah. שלא שיחק את זה, משהו חדש. Yeah. בוא ניתן לאנשים לשחק במשחק המקורי לפני שהם רואים את הסדרה, כדי שהם יכולים להתאכזב ממנה יותר. זה ממש פייבד. זה פסימיות, כשוויצ'ר יצא דיברו על עלייה של מאות אחוזים במשחק, על סטימן דברים כאלה, למרות שלכאורה אין קשר. פה זה ממש הדבר, יש להם מוצר חדש למכור, משהו שבטוח לעשות. הזדמנות לתת עוד קצת לשחק עם הפלייסט של 5 בשביל המשחק הבא שלהם. זה... אני לגמרי מבין את החלק העסקי של זה, אני... מקווה שאני לא אשבר ולא אשלם על זה 70 דולר כי אני לא חושב שאני אשרוד את הפתיחה של המשחק הזה שוב. בריבסטר אני לא מנסה לשחק אז בזה. אבל לגמרי זה פרויקט הגיוני. גם אם הוא לא, אם אנחנו לא קהל היעד שלו פשוט. אני מסכים שזה פרויקט הגיוני עסקית, זאת אומרת אני לא בטוח שבדיעבד הוא יהיה, אני לא בטוח שהוא יהיה משתלם. אבל אני מבין למה עושים אותו. באסה לי ש, שזה מה שהתעשייה משקיעה המון המון כסף ברימייק למשחק בן פחות מ-10 שרץ על הפלטפורמה הקיימת. במקום כן. להשקיע את זה בתוכן חדש כאילו זה הבאסה שלי. אין, אבל, אין לי זאת שהם עובדים גם על המשחק הבא שלהם כן אני לא חושב שזה וזה גם לא סתם התעשייה כמה זה נוטי דוג אנחנו רוצים שנוטי דוג יכינו דברים חדשים אני מאוד שמח שהם מכינים דברים חדשים אז כאילו חבל. לא הם, הם גם מכינים, מכינים דברים חדשים, חדשים ו... ו... כן. של זה... כן, הם עושים מולטיפלייר. כן אוקיי דברים <laughs> חדשים אחרים <laughs> אפשר. לא, גם ניל דרוקמן כן אמר שהוא כבר עובד על המשחק הבא שלו ופשוט עוד מוקדם מדי לחשוף. אבל כן, הם גם אמרו שהמולטיפלייר של The Last of Us, ש The Last of Us�רט 2 יצא כמשחק בש... בפני עצמו. הם טוענים שיש בו כמות תוכן שגדולה יותר מכל המשחקים שלהם אי פעם כזה, כולל אבל תוכן מולטי פלאר, ש... אבל זה מולטיפלייר, אז כאילו... לא, אבל <laughs> הם אומרים שזה כולל תכנים שגם רק סינגל פלייר יוכל להיות, אז כנראה זה יהיה איזה משהו בטח מעניין. כן, לא יודע, נחיה ונראה, אבל זה גם מתחבר טוב ל... רצון של סוני להוציא מלא מלא סרוויס גיימס בשנתיים הקרובות אז אה בטוח כן הנה אחד מהם גם כידוע שכשסוני דיברו על זה שהם רוצים להוציא סרוויס גיימס אז כולנו חשבנו על כן סובה סגיוני יפ כן בדיוק זה המותג המשתלם אני שאני אעשה עכשיו לך זה אז פוקימון חדש. כולנו מאוד מופתעים שהוכרז על דור חדש בסדרת משחקי פוקימון, אף אחד לא ראה את זה מגיע, פוקימון סקארט וויולט, הרבה מההכרזה הזאת היא מאוד לא מיוחד, כדי להראות עד כמה אין הרבה דברים מיוחדים בעצם מההכרזה, אז האינטרנט התלהב מדברים כמו כמה סקסים הפרופסורים במשחק הזה. יש כמות עצומה של מימס, כאילו, ובעצם העובדה שלראשונה בין שתי גרסאות יהיה הבדל בפרופסור, יהיה פרופסור אחר בסקאלס ופרופסורית בוואולט, או שזה הפוך, ושניהם סקסים, זה חשוב מאוד לאינטרנט לציין את זה. כמיטב המסורת של המשחקים. לא באמת. תגיד לי פרופסור אחד שלא היה סקס. אתה לא יכול, יש לי איפה לעשות את זה. בואו, אוקיי, בואו נשמור את זה כאילו ליחד, נקליט פרק כשבואו נדבר על זה. אז יש את כל הדברים האלה, אבל, ומצד שני, בדרך אגב זרקו, אה, ודרך אגב זה גם יהיה פוליקופ ליד ארבעה שחקנים. וכאילו, זה מגניב. משחקי פוקמון בצורה מסורתית לא עשו מולטיפלייר מאוד מעניין אלא פונקציונלי במקרה הטוב וגם כשמשחקי פוקימון התחילו להתנסות בקונספט של אופן וורד אז גם הם לקח להם קצת זמן עד שהם מצאו את הנוסחה ולהבין מה לעשות עם זה. שיגידו שהם עדיין מחפשים מה לעשות עם זה. זה נכון אבל אם אתה מחפשים world, מה לעשות עם אופן וורד אחד מהדברים הכי טובים למשחק כמו פוקימון לדעתי זה לעשות שתוכל לשחק אותו בקופ מלא לא בקופ של אתה מגיע לנקודות טרייד קבועות מראש ואז אתה רואה בתוך המסך של הקרב אתה רואה את השחקן את החבר שלך שהתחבר לשחק ביחד איתך אלא אתה פשוט יכול להסתובב ביחד איתו בעולם ולתפוס פוקימונים זה נהדר אני רוצה לשחק כמה שיותר את, את פוקימון ככה אם זה יהיה סימלס בצורה ש... כמו אתם יודעים eh, כמו אלדנרינג eh, eh, בצורה כזאת שלא תצטרך להזמין אנשים <laughs> מפורשות כדי לשחק איתך אלא שאנשים ברשימת חברים שלך ייכנסו לאותו עולם כמוך eh, בצורה סימלס זה יהיה מדהים אני לא <laughs> חושב <laughs> שזה <laughs> יהיה אני בטוח שהמשחק הבא של פוקימון יהיה בדיוק כמו אלדנרינג בדיוק אותו דבר כן טרייפינגר <laughs> בתול <try -finger -battle> <laughs> אבל בדיוק. אני לא חושב אני לא חושב שזה יהיה, יהיה סימלס כי אני לא חושב שטובים מספיק מבחינה טכנית אז זה eh, רק בשביל לאפס את, את הציפיות אבל גם אם זה סתם יהיה קו שאני יכול תוך כדי משחק להגיד אה אני רואה שעכשיו ארז מתחבר אני אזמין אותו למשחק שאני רואה שאני מתחבר בוא תצטרף אליי ואל ארז זה יכול להיות נהדר אני מאוד רוצה לשחק את פוקמון ככה איתי איזה כיף תודה בעיקרון רציתי להגיד את גיא אבל אתה פה בהקלטה אז כאילו לא נעים והדבר עיקרי שלא לא יודע, גורם לאנשים לחשוש, זה שהם עדיין לא חשפו כמה באמת הם הולכים להביא מתוך המערכות של פוקימון אג'נס שיצא עכשיו, כמה הולך להגיע לפוקימון סקרלט ווואלט. יש המון השערות לגבי אם המערכת תפיסה תהיה יותר דומה למה שהיה במשחקים בפוקימון אג'נס או במשחקי פוקימון הקלאסיים יותר, אבל עדיין אין, אין ראיות בטריילרים שהם הוציאו לכאן או לכאן והם גם לא אמרו שום דבר מפורש בעניין. אז euh, אני תוהה לגבי זה, כי אני מאוד מאוד אשמח שכן תהיה את המערכת מפוקימון לג'נד, שאתה לא צריך להיכנס לקרב עם פוקימון כן. ולהוריד אותו לאחד HP בשביל לתפוס אותו או משהו כזה, כאילו זה... אני, אני mm -hmm. חושב שאתה אופטימי מדי, אני לא... אני חושב שאם היה, הם היו מרגים את זה. הם היו מרגים חמש שניות שמישהו זורק את הפוקימון בסביבה בלי לעשות את זה. אני אבל, זה, כן, זה, אני, זה אני, אני, שלי. את הפוטאט שהם כן אני לגמרי יכול לפרש גם, גם ככה, אני לא יודע, זה נראה לי, אם, אם אתה עושה את כל המשחק תור משחק עולם פתוח, זה נראה לי פיצ'ר שיהיה מאוד מאוד מטופש לא להכניס פנימה, שתוכל לזרוק אה, פוקדורים על פוקמונים בלי להיכנס לקרב, אני לא מדבר על לקחת את כל המערכת של טלף ולזרוק בריז וזה, אני... מבחינתי שכן יהיה גרסה פשוטה יותר של המערכת הזאת אבל לא יודע, עצם העובדה שפשוט תוכל לדפוס פוקימון עם בלי קרב, זה נראה לי quality of life improvement מדהים. ואנחנו יודעים שיש סטלף במשחק החדש. כאילו הראו אותם, את הדמות, הולכת, מתגנבת על, לעבר איזשהו פוקימון. אז לא יודע, אני לא חושב שאני סופר אופטימי, רק קצת אופטימי. טוב, נראה. ויש, אני גם אגיד שעוד מבחינת תיאוריות קונספירציה באינטרנט, אז יש המון דיבורים על זה ש... אולי סקלד ווואלט הם לא מתרחשים באותה תקופת זמן הם כאילו מתרחשים באותו מקום אבל גם אבל אבל בתקופת זמן שונה אחד בעבר אחד בעבר רחוק ואחד בהווה זה יהיה מעניין אבל התגובה שלי לזה היא אוקיי אתם ראיתם את השאיפות סטורי טלינג של פוקמוד קומפני זה לא לא זה לא יהיה אבל זה יהיה מעניין אני חושב שיש יותר סיכוי התיאוריה שאני ראיתי שפחות או אפילו טראמה יותר זה שמישהו הגיע מהעבר ומישהו הגיע מהעתיד, כאילו תום יצחק אבל לא. אני לא אותו סיפור לפי הסדרה, לפי הגרסון. אולי הפרופסורים הם כמו התאומים מביישוק אינפינית. כן. לוח מרחיק. רואה את זה קורה. זהו, אז אני פוקימון חדש, אני מתלהב ממנו. אתה פוקימון חדש. אני פוקימון חדש, כן. הולכים בפעם הראשונה לתת לנו סטארטר שהוא חתול. אה, עזוב אבל עזוב למי אכפת מהסטארטר זה הדבר שהכי יחיד שכולם אכפת ממנו זה סמוליב. סמוליב דווקא? לצ'ונק. אה נכון סמוליב ולצ'ונק. שנייה אני לא יודע אם היית ציני או לא אני מניח שכן לגבי החתול. מה אני שמח בגדול. לא אבל. אתה רואה כאילו היה סטארטר עם החתולים כן? אה. ליטן? סיריס ליטרלי ליטן. סתם, אני פשוט לא אהבתי את הדור הזה כל כך, כאילו, אז לא יודע, אז אני פשוט מחקתי אותו לחלוטין. נכון, מהסטארטר? מהסטארטר? מה אתה אומר? anyway, טוב, בסדר, אבל עכשיו הוא חתול דשא, אז זה אחרת לגמרי. כן, רק שיישאר על ארבע רגליים והכל יהיה טוב. כן. טוב, אז תורי, נראה לי ננסה את זה. כן. אפרופו חתולים, סטריי, שמשחק מאוד מרגיש, קיבל את החצייה, אני חושב שזה היה בזה של סוני. בסטייט אוף פליי, שזה ממש עוד שנייה וחצי עוד חודש, בסוף יולי, uh, אבל מה שאותי מגניב uh, זה שהוא יהיה חלק מהפלסטייט של פלוס החדש, yeah. או, לפחות בגרסאות היקרות יותר, uh, ואני מתחבט מאוד עם עצמי, האם <laughs> <laughs> אני משדרג את המנוי או לא, על <laughs> דיונים כזה עם ארז ופרטי, האם לשדרג ולכמה לשדרג ואיך לעשות את זה, uh, וזה בעיקר נותן לי תקווה שסוני קצת יעתיקו את מייקרוסופט בקטע של גם משחקים חדשים יצאו ביום ההשקה שלהם לשירות הזה ומעבר לסטריירט כמו שנראה משחק מאוד מאוד חמוד כן. למרות שהוא עם חתול עושה רושם שלא ש... צריך שזה, לא שזה לא יקרה ברליסים גדולים אבל כן ברליסים כן, לא כאלה... לא ל... שלהם אבל כאילו מה שאני אוהב בגיימפס שאני רואה מלא משחקים לא בהחלט של מייקרוסופט כי כאילו, למייקרוסופט אין ממש משחקים שמוצאים, אבל יש משחקים אחרים שמגיעים ביום ההשקה ודיברנו עליהם פה מלא Okay. אבל, וסטרי זה לגמרי משחק שאולי לא הייתי קונה בהשקה, אבל וואלה, הוא, אם, אם אני אשדרג את זה מה שאני עושה, אז לגמרי, לגמרי תכף אשחק בו והוא נהיה חמוד לגמרי. אני אשחק בו בכל מקרה. Mm -hmm. אני לא אשחק שדרג את הפלייסטיישן, ואני כן אשחק בסטרי. אוקיי, אז חזרה אליי. Yay. דיאבלו 4 באופן מפתיע נראה טוב? כן. Okay. סימן שאלה? ובאופן מפתיע גם אמור לצאת... בעוד כשנה. כן. כן, אבל... בשתיים עשרה חודשים הקרובים. דיברנו על גודוויל <laughs> <laughs> <מכוד> מקודם. כן, <laughs> כן <laughs> אני <laughs> יודע, כאילו, וואו, בליזרד <laughs> במצב מזעזע מבחינת גודוויל כרגע, ודיאבלו ספציפית, ונדבר כן. על דיאבלו אמורטל בהמשך הפרק ספוילר, אבל כן, בליזרד לא במצב טוב מבחינת גודוויל, אבל כל אחת ואחת מהתלונות הפוטנציאליות שהיו לי על דיאבלו 4, נראה שהם מודעים לזה ומשפרים את זה. כל הדברים שהפריעו להרבה אנשים בדיאבלו שלוש, שהוא מאוד כזה שמח וקרטוני ושהוא הסגנון משחק מאוד השתנה וכל הבולשיט של האוקשן האוס ושהוא Always Online, כאילו נראה שהם ממש מקשיבו וגם הדברים שהפריעו לאנשים בדיאבלו אימורטל הם התייחסו אליהם הם אמרו שכשלא יהיו מייקרו טרנזקשיינס אלא רק כזה קוסמטיקס ובעיקר הרחבות כמו שהיו ב... לדיאבלו 2 הוא נראה הרבה יותר סגנון כזה גותי כמו דיאבלו עם הישנים, הם הביאו חזרה את הנקרומנסר שהרבה אנשים רצו, אז כן וואו דיאבלו ארבע, מי היה מאמין? מי היה מאמין? כן? אני חשבתי שניצחו אותו כבר בשתיים! What is dead can never die. לא יודע, מי עכשיו? נראה לי שאני אבל האם יש לי עוד משהו זה אני טעיתי למשיכת הסב הזה מתי גמרו הדברים המעניינים כי לא יודע אה, אז לי יש, אני יכול לקפוץ בלי מחזרה נזכרתי גם יאללה תקפוץ. קליסטו פרוטוקול. או dead space קריה של סקססור לצד ה dead space רימייק שיוצא לצד עוד 21 אלף משחקי אימה בחלל איך קראו לזה עם טרוי בייקר היה גם איזה אני חושב שהיו ארבעה שונים שהכריזו עליהם כאילו באותו בסאמבר טריאנד פסט. כן. כן, היה כן, היה, יש את רימקס של Dead Space, יש את uh, קליסטו פרוטוקול שזה מהיוצרים של Dead Space, יש את סוליס uh, פרוג'קט שזה הזה של טרוי בייקר, ורוטין שאפרנטלי הכריזו עליו לפני עשר כן, שנים, ואז הוא נעלם הוא... ועכשיו הכריזו עליו שוב. איזה שוטר מוזר. אה, כן, אבל, אה, אבל קליסטו פרוטוקול באמת קיבל איזשהו טיזר אצל סוני, ואז עוד איזה ממש טיפה יותר גיימפליי בסאמר גיימפסט הרשמי. הוא נראה כמו Dead Space. הוא נראה כמו Dead Space לרמת הנשקים, לרמת המד חיים על העורף של הדמות של איך קוראים לו? זה הבחור מלאס וגאס. ג'וש דומאל? ג'וש דומאל, כן. שגם נסחף שהוא הדמות הראשית שם. ושהוא יוצא השנה תאורטית, 50-50 שהוא יידחה מדצמבר, אבל... כן. יש סיכוי שבפרק זמן של חודש בערך אנחנו נקבל את ה-Dead הדדספייסרים בעקבי אותו. ו... כן, זה כן. יהיה מגניב. כאילו לאנשים שהם לא אני, כי אני לא אוהב אימה, אבל זה יהיה מגניב. לא, זה נראה כמו מבחן טוב. אני... פרנט לו היה פעם חלק מהעולם של פאב ג'י, והוא כבר לא חלק מהעולם של פאב ג'י, לא ברור מה הולך שם. הוא לא היה מישהו שחשב שמתתחילה זה אה, מעניין מישהו. אני לא יודע אם זה נחשב למשחק שלי, כי זה קיזמו שלא הוכרז אבל אם כבר דיברנו על זה שהכריזו על 7 מיליון משחקי אימה בחלל אז הכריזו על משחק אליאן חדש שאינו אליאן איסוליישן של 2 כאילו למה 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 כי הם כי הם לא אוהבים כסף לא יודע או כי הם אוהבים כסף ואני לא חושב שאליאן להם של מה? אני חושב שהוא כן שלח לו שייך לדי טוב אבל כן הוא משחק אליאן שנראה מאוד מאוד לא מעניין אז אני לא אז באמת מתלהב סתם כאילו לא יודע. לא יודע הוא נראה קצת מעניין. כן כן. הוא כאילו הוא נראה אליאן. כן אבל הוא נראה אליאן מהסוג שבו הורגים את האליאנס. הוא נראה אליאן קולוניאל מרינד כן. היו כמה משחקי אליאן מאוד מאוד טובים שבהם הורגים את האליאנס שמאוד אהבתי אותם אליאן וספרדטור רבליאן אחד מה... משחקים אהובים עליי בז'אנר, הורגים בו לא מעט אליאנס, ואז יצא אליאנס סודיישן, וזה כאילו זה לדעתי היה אמור להיות רגע ה-Half-life של המותג הזה, כאילו הרגע שאחריו אתם מבינים שזה צריך להיעשות אחרת, וכאילו, וזה לא, פשוט כזה אוקיי הבנו סבבה ועכשיו כולם נמשיך להתנהג כרגיל, כן, לא יודע, כאילו נותנים לאולפן קולנוע לנהל מותג ולא לאולפן משחקים, איזה מוזר, דברים כאלה, כן. טוב לא יודע אם יש לי איזה משהו אחר שמתלהב לו להגיד אפשר לה, אפשר ככה אולי להגיד בקטנה זה לא משנה מאוד מתלהב ממנו ואני יודע שיש כמה אנשים פה בפור... כולל בפורום הזה שכן מתלהבים מזה היה טריילר לסילקסונג להולו נייט סילקסונג שהיה ברשימת הוא בהחלט ה... מתלהב מזה כן, כן <laughs> אני יודע אמרתי שהיה ברשימת המוסט אקספקטד שלך איזה שנתיים ברצף ומאז עברו שנתיים uh -huh. לא והם לא הכריזו על עליו תאריך יציאה אבל <laughs> הם צייצו שכל המשחקים, מייקרוסופט כן. צייצו שכל המשחקים שהם הראו הם הולכים, עומדים לצאת ב-12 החודשים הקרובים ואז הוא שלח להם ציוץ הברה, אתם מדברים גם על הולו לייט סילקסונג ואז כן, זה בדיוק מה שאמרנו. לא נראה שנקבל תאריך יציאה יותר רשמי מזה אי פעם, וזה די מגניב. כן, והוא מגיע לגיימפס די וואן. כן, גם זה. שזה גם מרשים. Mm -hmm. אה, אני אה, מאוד אה, שמח שיש של משהו מסילקסונג אפילו, שלא לדבר על זה שהוא יוצא בשנה הקרובה. אולי נשחק בראשון מתישהו עוד מעט. שמעתי שהוא מוצלח. כן, ככה גם אני שמעתי בגדול. הוא גם נראה מצוין הטריילר. אני אגיד גם בקצרה עוד משחק שזה, שנחשף הרימייק של רזידנט איוויל 4, שגם זה משהו שהיה לו הרבה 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 שמועות. לא יודע, נראה חמוד. אולי סוף סוף אני אשחק במשחק עם השם הזה. אני גם, אני ניסיתי לשחק ברזידנט איבל 4 מתישהו, וכזה לא הצלחתי לא, כן. מבחינת ה... הוא פשוט מרגיש ממש ישן מבחינת מכניקה. אה, לא שיחקתי. אז, אז, אז רימייק נשמע מצוין, שמעתי עליו הרבה דברים טובים. כן, אה, הוא היה משחק... אה, שוב, אה, הוא היה מאוד חדשני, אז אה, mm -hmm. הרבה כנראה ממה שעשה אותו טוב כבר לא, היא מאוד ירגש, אבל אה, עדיין מגניב. כן, אני בעד. ייי ייי אוקיי. יאיר, יש לך עוד... כן, אני חושב שקצת... אני יודע שאפרופו משחקים שהרבה אנשים אולי מתאהבים מהם, גם אם אני פחות, אבל הפיל בחדר, סטארפילד? כן. אלף כוכבי לכת. אלף כוכבי לכת. זה פחות. זה כל המילים שפחות מעניינים אותי במשחק הזה. כן, המשחק הזה נורא גדול, ואלף כוכבי הלכת שיראו בדיוק אותו דבר ולא יהיה בהם מה לעשות. לא, הם לא יראו בדיוק אותו דבר, פשוט כאילו 990 ומשהו מהם יהיו פחתות... לא. Uh, כן, שלא יהיה כלום, ואיזשהו פאצ' uh, quest uh, רנדומלי עם אותם שלושה אויבים כנראה. הרבה אנשים מצד אחד עפו עליו, מצד שני כל כך התאכזבו של מה, מה הולך להיות פה, ואני כאילו, הוא נראה בסדר, הוא נראה כמו משחק של בתי בחלל. הוא בדיוק כן, מה שהוא, ש... דמיינתי שהוא יהיה, הוא נראה כמו, איך קוראים לזה, uh, Outer Worlds, רק בסקייל טיפה יותר גדול. הוא למעשה, הוא לא נראה כמו משחק של בטסטה, כאילו, חדש, הוא נראה פשוט כמו משחק, הוא נראה כמו סקיירים בחלל. הוא, הוא סקיירים בחלל, הוא... והוא פול בחלל, הוא כל אחד מהמשחקים האלה, שהם הם, הם תמיד מה שהם, ואני מבין את הבאסה של לראות את הדמו של המשחקים האלה, אבל כי הדמו נגיד התמקד קצת בקרפטינג וב... אקשן, שאקשן אף פעם לא היה משהו חזק של אף אחד מהמשחקים האלה? כלומר, זה לא שהאקשן בפול או בסקיירים היה וואו, אני מרגיש שאני הולך מכות או, או יורד במישהו את הדברים האלה. זה כאילו כל האמרג'נט גיימפליי שיוצא מהמשחקים האלה שעולה. וזה נראה כאילו, יהיה פה את זה? אני לא יודע? אולי? זה נראה כמו משחק של פרססדה. עם אותם אנימציות פרצופות מאוד מוזרות. בתור מי שלא שיחק בסקיירים אני מאוד מאוד מתרגש מזה שהוא יוצא בגלל פוטנציאל המודים והמימס. אה אין לי ספק שיהיו לו הרבה מודים מוצלחים. וכאלה כן. שיתקנו כן. אפילו... אפילו את המשחק שבטח יצא שבור לגמרי. כן. וואו mm -hmm. אפילו הט... הטריילר נראה מקרטע. בדרך כלל מריצים כי הוא טריילרים לפחות כאילו מריצים אותם במקס סטינגס אבל הוא נראה זהו. כאילו היה לו סטאטרינג. ראית את זה בסטרים או שראית את זה אחרי זה? ראיתי את זה אחרי זה כאילו את בערוץ שלהם ביוטיוב וזה יש להם סטאטר אז בתוך הטריילר. נכון כאילו אבל, אבל בכל הסרטונים ובמיוחד חושב סטארפינג מרוויחים מלראות אותו ב-4K הוא נראה יותר טוב ממה שהוא נראה בסטרים. ראיתי את פעם ראשונה בסטרים ועבדתי בונו זה נראה כמו משחק פלייסטיישן שלוש. ב-4K הוא נראה יותר טוב הוא עדיין נראה כמו משחק של בפסדלו. אבל הוא כן נראה יותר טוב שם. Game Pass? ייי. כן, Game Pass. אפשר משהו ממש בקטנה? Game Pass our Lord and Savior. כן. Midnight Suns של מרוול. של החבר'ה של פרקסיס. היה ברור, זה כאילו, אוקיי, בסדר, משחק חדש מהמפתחים של אקסקום, ברור שאני אתלהב ממנו. אני משתדל שלא לראות טריילרים או לקרוא עליו יותר מדי, למרות שכן הבנתי בגדול איך הוא הולך להיות ואיך שהוא הולך להיות, הם מגדירים אותו בתור האנטי אקסקום שלהם. מבחינת כל מיני uh, design decisions שעשו בו, זה, זה, זה נראה לי מאוד מעניין, באמת ביה שמענו אותי לראות מה, מה קורה שהצוות שמכין את טקסקו מכין משחק שמתמקד בכמה גיבורים מאוד מאוד חזקים שמבחינה לילדתי לא יודע גם לא יכולים באמת למות ואיך הוא מתמודד עם הדבר הזה אבל הדבר הכי חשוב שגינו לגביו זה תאריך יציאה שהוא יוצא באוקטובר <אז> אני אמנם דיברתי בפרק מוקדם יותר, בפרק לאחרונה יחסית על איך שאני לא מופתע משום דחייה של משחק כלשהו אבל זה נשמע סביר לא יודע כאילו הייתי נותן לזה רמת ביטחון של איזה 70% שהוא אשכרה יצא באוקטובר כן הוא גם נדחה אני חושב שבמקור היה מועצת במרץ או משהו כן, אחרת, הראשון כן וכאילו, וזה גם פירקסיס והסקופ של המשחקים שלנו הוא בסדר בכל זאת אה, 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 סביר בדרך <laughs> <laughs> כלל אז אה, לא יודע יאללה אני מצפה לאוקטובר אחלה יש אה, כן יש אשכרה קצת משחקים שיוצאים השנה כן קצת מדהים קצת, קצת. זהו <laughs> לא אה... יודע אה וואי, אני חייב להזכיר את הקטע המוזר של דוויין ג'ונסון. אוקיי. אתם ראיתם את זה? לא, לא ראיתי, אני תהיתי מה זה עשוי, זה, מה קצת בשעונות, תהיתי מה זה. ראיתי, אין לי מה להגיד על זה יותר מדי. זה היה אבל כל כך מוזר. פרסומת. זה היה פרסומת, אבל זה היה כזה, זה היה כל כך כזה רמבלינג, ו- what the fuck are you even doing here, כזה, הוא פשוט... דיבר שטויות במשך איזה כאילו שלוש דקות ועשה פרסומת לאיזה אנרגי דרינק לא קשור וכאילו מה? כן דיבר שטויות ופרסם אנרגי דרינק במשך כן זה כמו שזה נשמע? כן אני לא יודע זה היה מוזר כן? לא יודע אני חושב שזה זהו אני נזכרתי במשהו אני לא יודע אם זה טכנית גיימפסט אבל דוגמה שתיים עובדים עליו אני ועוד שלושה אנשים בעולם שזה מעניין אותם. כן המכריז, זה היה להם אירוע של עשר שנים למשחק והם שמו לוגו ואמרו כן, אנחנו עובדים על זה. ביי. זהו, זה בערך הייתה... אז באותה מידה שעובדים על The Elder Scrolls 6 או על... או על Fallout 5 כן כאילו לא אוקיי זה הם אפילו לא העמידו פנים שהם עובדים על זה הם רק אמרו שזה יהיה המשחק הבא אחרי The Elder Scrolls 6 שכאילו הם התחילו לעבוד עליו רק אחרי שסטארפילד יצא אז כאילו פולאאוט 6 יצא ב.. או פולאאוט 5 יצא במה? 2040? כן כן אבל לקרקופין היה שנה טובה והם בכיוון הנכון עם רזידינטיבל וכל זה אז אני מאמין שהוא אשכרה יצא אוקיי. כן. אז זה לא היה E3. זה לא היה E3. שנדבר על משחקים קצת? מה שישה בפרק? איזה חבר שלו מיוחדת. וואו. כן. אז יאללה. עופר ויאללה. וגם ארז, תכל'ס. ספרו לנו, מה שיחקתם? אז דיאבלו אימורטל? דיאבלו אימורטל, יאי. כן, אני... אז מה שקרה זה שאני... חלק מהסיבה שלא היה פרק בפרק האחרון זה שהייתי בישראל אז לקחתי איתי את האייפד שלי ואז יצא דיאבלו אימורטל כזה מה באמת אני הולך לשחק דיאבלו אימורטל and then I did וזה היה כאילו סבבה הייתי מופתע קצת אבל כן אשכרה נהניתי מזה אז, אז למי שלא זוכר דיאבלו אימורטל זה המשחק שהוצג בבליזקון לפני כמה שנים עם השורה האלמותית Don't You Guys Have Phones וזכה להרבה, נקרא לזה אהדה מהמעריצי <laughs> דיאבלו עכשיו הוא אשכרה יצא גם ל-PC בסוף במקור זה לא היה תכנון קודם כל נתחיל מזה שהוא משחק דיאבלו לחלוטין על ה על האייפד לפחות לא ניסיתי על טלפון אבל על האייפד זה מרגיש סבבה זה ממש מרגיש כמו לשחק דיאבלו עם כל מה שמגיע עם זה אבל יש שתי בעיות מאוד גדולות איתו אחת זה שהוא קורס כל הזמן אני לא יודע לפחות כי הוא לא הצלחתי לשחק חצי שעה ברצף בלי שהוא יקרוס זה אני מניח שהם יתקנו מה שאני מניח שהם לא יתקנו זה שהוא free to play up the ass לא ראיתי דברים כאלה אפילו גנשין אימפקט שהוא כאילו פרי-טו-פליי כזה אסיאתי מה, מהקיצוניים מהחברות מה, מה, כאילו, הסיניות שממש תוחפות את זה חזק שאפרנטלי שם זה הסטנדרט לא היה כזה רע כמה קרנסיז יש במשחק <laughs> <laughs> טריליון איזה איזה שישה המון אבל קונים רק אחד רק אחד, זאת אומרת, יש אחד של מטריל מאני והרבה... כאילו, וסיזן פאס ו... כן, ויש הרבה מנויים שונים. אני כן אגיד, אני גם שיחקתי בו הרבה. אני ב-level 56 נראה לי, מתקרב לדעתי לסוף כאילו, הסיפור. אני הגעתי לדרגה 40 ומשהו, לשלב שבו המשחק בייסיקלי עוצר ואומר, אוקיי, פאק איט, אין לי כוח למצוא עוד קווסטים, עכשיו פשוט לך ותצבור עוד דרגות. אה, כן, ואז... קורה אבל. ואז הפסקתי לשחק. אוקיי, זה קורה... כן, יש כאילו לבל uh, גייט להמשיך את המיין-סטורי, uh, אבל uh, בסדר. אני אחזק את מה שעופר אמר, שזה משחק דיאבלו, זאת אומרת, זה משחק כאילו אמיתי, יש בו כמות תוכן גדולה, כאילו, יש בו סינגל פלייר קמפיין כזה של uh, בטח... איזה 12-13 שעות, עוד לא סיימתי, אז אני לא, לא, לא יכול להאריך. ויש המון המון endgame ו-PVP ו-PVE ו וטריליון ואחת דברים לעשות אחרי שמסיימים. יותר מדי לדעתי, זה חלק מהבעיות של המשחק הזה. אוי, כן, יש, זה, זה עוד uh, משהו free to play שיש בו בצורה הכי גרועה, שיש כאילו... כל עשר שניות משלימים איזה צ'אלנג' או איזה סייד קווסט או איזה משהו, יש פשוט כל כך הרבה דייליז ווויקליז ורשימה אינסופית של צ'אלנג'ז וקולקטיבלס וכאלה. כן, זה סרוויס גיים כזה לחלוטין. אני כן אגיד שהוא לחלוטין משחק אסייתי, זאת אומרת, החב... הוא, הוא מבוסס על דיאבלו קלונוסייתי, בנו אותו לפיו, ואני מניח שכל המוניטיזציה האסייתית בלי התאמות. אני אגיד כמה דברים עכשיו על מוניטיזציה. דבר ראשון, גילוי נאות, שמתי עליו חמישה דולר, קניתי את הסיזן פאס הראשון של, החוד... של החודש וחצי הראשונים, אמרתי שחמישה דולר... נראה לי סבבה, גם אם אני אשחק בו רק שבוע, וזהו, אני לא שם בו עוד כסף, זה כאילו הגבול ששמתי לעצמי. יש פה המון מוניטיזציה, אני כן אגיד שככל הנראה ואיפה שאני עכשיו, היא לא באמת נכנסת אינטו פליי באיפה שאני נמצא, זאת אומרת, בפליייטרו הראשון של הקמפיין, לא באמת צריך לשלם. כן, אני גם, אני לא, לא הרגשתי בשום שלב שאני צריך לשלם, פשוט הרגשתי כל, בכל רגע, שהקיום של המונטיזציה הוא כזה, כן, all encompassing ו, וזה דוחפים לך את זה בכל פינה. כן, he all over your face, וגם מה שמעצבן שאני כן קניתי את הסיזן פאס, כי אמרתי, בדרך כלל במשחקים, אתה קונה את הסיזן פאס, והמשחק די עוזב אותך עד הסיזן הבא, <laughs> או, או, או מנסה לשווק רק חבילות קוסמטיות. אבל לא, אחרי הסיזן פאס, יש עוד סוג של סיזן פאס שנפתח בשלב מסוים, שהוא גם על אותו oh מנגנון של... זה ש... מה שאתה מקבל בלי וזה אם, והוא עולה כבר 20 דולר. What? ויש את הברון אוף פלנטי שאתה משלם בשביל להרחיב את השק שלך, <laughs> וכל מיני כאלה, זאת אומרת, יש עוד מנויים על מנויים, זאת אומרת, ו... זה, זה קצת שיטת uh, גיוס של קאט, כאילו, מה שאתה מתאר פה פחות או יותר. זה סיינטולוגיה. זה מוניטיזציה, היא בעיקר לא טובה. וזה חלק מהעניין, כי גם כאילו אני, אני קורא את הבכיינות ברשת, זה מה שמצחיק. אה, אה, אני חושב שהמשחק הזה לא יצליח במערב לפחות, כי כמוניטיזציה שלו לא טובה. אני שילמתי חמישה דולר, אני הלקוח האידיאלי, אפילו לא היו צריכים לשכנע אותי. כאילו ביום הראשון אמרתי, וכל מה שהם גרמו לי לעשות זה לא לרצות לשלם להם בחיים. כי יום אחרי ששילמתי, הם חשפו בפניי את הסיזן פס המורחב. ואמרתי, חבר'ה, אה. כאילו, תנו לי ליהנות מזה ששילמתי, אתם לא... מנסים לעשות לי אפסייל יום אחרי. אתם נותנים לי כמה שבועות, כאילו. אז הרדיפה הזאת, אחרי יותר ויותר כסף, פשוט אומרת שאנשים לא ישלמו, אבל... או אני לא אשלם, כן? אבל... אם אני יכול, תכלס, לסיים את המשחק פעם אחת, יאללה, סבבה, כאילו, אני די נהנה ממנו בינתיים. אפילו מסתם לעשות באונטיז uh, ולעלות ברמות בשביל להמשיך את הסיפור. הוא לא רואה. אז רא... זהו, אני, הסיפור. לא, הסיפור גרוע, כן, <laughs> להמשיך את הקווסטים, עזוב, <laughs> אני לא רואה את ה... ואגב, כן, יש סיפור, יש סצנות אה, מעבר מדובבות, יש כאילו הכל, פשוט, כמו כל דיאבלו, זה משעמם מאוד. וכמו כל דיאבלו, שוב, דיאבלו חזר. כן, אה, אני כן אגיד שאני משחק את זה על האייפון שלי, על האייפון 12, אה, לא נתקלתי בקריסות בכלל. הוא כן, העברתי למצב מצב 60 פריימים לשנייה, אז הוא מרוקן לי את הסוללה, אני לא יכול לשחק בו יותר מחצי שעה ברצף, כי כאילו המכשיר מתחמם תחת, וכאילו הסוללה מגיעה לקיצה, אבל הוא לא מתרסק, אני אתן את זה, הוא רץ, הוא די בסדר. אוקיי, לא, לי זה... אבל אמרתי, הכסות זה אני סולח לו, כי זה גם רק משחק חדש, ו... אני בטוח שהם יתמודדו עם זה, הדבר שבאמת... מוניטיזציה לא מוצלח, לא מוצלח. המוניטיזציה, ובסופו של דבר זה שהוא פשוט אמר לי, טוב, תעשה מה שבא לך. אז שם, וגם זה כזה היה לקראת סוף הנסיעה שלי, אז אמרתי, טוב, אני אחזור הביתה ואשחק אלדרינג, זה מה שבא לי. מה שבא לי לעשות זה לא לשחק בזה. כן. יאי דיאבלו. כן, אבל כאילו, כאמור, הוא באופן מפתיע... בהרבה מובנים מרגיש כמו דיאבלו. כן, הוא, הוא משחק אמיתי, כאילו, הוא משחק <מח> אמיתי. הוא דיאבלו אמיתי שרץ על טלפונים. מודל, רש, מודל כלכלי רע וכלכלה רעה, אבל, אבל הוא דיאבלו אמיתי, כן. כן? טוב. אז... זהו, זה היה דיאבלו אמורטל. יאיר, היי, מה שלומך? הכל טוב. הכל טוב, הכל טוב. לא היה לי יותר מדי מה להוסיף על דיאבלו, קראתי בו משהו כמו עשר uh, דקות, ואז איזה <מח> שרת קרס, כמו ש... אה <laughs> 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 okay, וואי, ah, awesome. רגע, אני, אני חייב להתלונן עוד משהו אחד על דיאבלו עם מאורטל, כי, כי זה באמת משהו קריטי. אם עוזבים את האפליקציה בשביל לעשות משהו אחר, הוא חוזר חזרה לתפריט. זה כל כך, okay. אני לא מבין, כאילו, מה, מה, זה נורא, זה שאלדן רינג עושה את זה, זה מעצבן, ואלדן רינג זה על פלייסטיישן, כאילו, אני לא מעביר את הפלייסטיישן, כאילו, לאימייל או אסמסים או וואטאבר. אי אפשר, אני, אני לא מבין איך מישהו יכול לשחק בו, כאילו, על טלפון, לאורך זמן. הוא חושל על ידי האפליקציה של מג'יק ארינה. אבל אני תלונן על זה בפעם אחרת נראה לי. זהו יאיר סורי. כן מה שאני כן יצא לי לשחק בזמן האחרון. המשחק שהכי יצא לי לשחק בו זה אני חושב עם השם המאוד מאוד גרוע. פיסט שזה חשבת תיבות של פורג' אין שדו טורץ שזה גם השם הרשמי של זה הכפול. וואט אין וואט וואט? כן. יש לזה היגיון בסיפור, הסיפור חסר משמעות לחלוטין, שזה חלק, חלק ממה שמבאס אותי בו. אז המשחק הוא מטרואידבניה כזה, לא רוגלייק, כמו שהשנים האחרונות לימדו אותנו לצפות, שבו אתה משחק ארנב, שנקרא רייטון, כל העולם הזה זה כאילו, הנשים, דמויות שמאכלסות אותו הם וריאציות של חיות, שהוא אנשו, ואתה משחק את רייטון, שנסיבות הביאו אותו, להוציא את הנשק שלו מהמחסן ולעזור למחתרת נגד איזשהו קוראים לזה איירון ניג'ן אבל לא בטוח כי באמת הסיפור מופיע מדי פעם בקאצינים הוא מאוד ישיר וקוראים את כל הטוויסטים שאתם חושבים שיקרה ו, ולא יותר מזה וקצת מבאס כי מדי פעם יש איזשהו ניצות של הומור קצת ועולם מוזר שהולך שם הרקע אבל סליחה הכל הוא מטרויידבניה עם מערכת קרב מאוד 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 טובה שהזכירה לי הכי את את דויד מי דווקא, ולא ציפיתי שזה יהיה, שהיא תהיה כל כך אוקיי. אינבולבד. לאורך המשחק אתה מקבל נשקים חדשים ויכולות חדשים, יכולות חדשות שמאפשרות לך לפתוח אזורים קודמים במפה ואפשר לחזור למפה כמעט בכל רגע נתון. בסופו של דבר מקבלים שלושה נשקים, אגרוף, מקדחה ואיזשהו שוט כזה, שוט חשמלי, ואפשר לעשות באמצע קומבואים, להחליף ביניהם ולחיצות שונות במהירויות שונות. מה הלכים לעשות ג'אגלינג ודברים כאלה ויש איזה פשוט מערכת קרב מאוד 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 מגניבה והיא מרגישה ממש טוב. הוא לא מחדש יותר מדי, כלומר אם זה אתם מטרויד רד, דברים כאלה המשחק די ימוכר, אבל הוא פשוט עשוי מאוד טוב, הוא נראה נהדר אני חושב שהוא אקסוסיבי לפלייסטיישן אולי הוא אמור לצאת לסוויץ השנה מתישהו אבל אני לא יודע איך הוא ירוד שמה הוא על סטים אה, ובסטים, אוקיי. הוא נראה נהדר, הוא רץ אחלה על פלזיון 5. הוא פשוט כיפי, הוא... אני חיפשתי אותו, אגב, כי רציתי לראות איך נראה הארנב הזה, ואפרנטלי יש סרט של סילבסטר סטלון ב 78 שנקרא Fist, F-I-S-T. אני לא חושב שסילבסטר סטלון מדובב את הארנב במשחק, לצערי, זה היה יכול לשפר משמעותית, אני חושב. אבל זהו, הסיפור חסר משמעות, אבל האקשן בו וה... קטעי פלט... פלטפורמה ויותר שהם מבוססי קרבות ויש הרבה סודות לגלות. הוא מגניב. אוקיי, okay. מטרויבניה טוב, סיפור לא טוב. כן. קורה? ממלא את החלל אחרי מטרויד רד. זהו, שחקתי גם קצת סנייפר עילית וזה עוד סנייפר עילית, סנייפ עילית חמש, יאי Game Pass, כבר אמרנו. כן. <laughs> <laughs> זהו, בגדול. אוקיי, זה היום אתה רוצה לדבר קצת על בלדורס גייט לפני שסוגרים עניין? כן, בלדורס uh, גייט. Uh, גם אני הייתה לי טיסה יותר קצרה של, מזה של עופר, uh, וחיפשתי uh, משהו לשחק בו, ולא מזמן אני קניתי את בלדורס גייט אינט סדישן לסוויץ', כי זה סוג של חור בהשכלה, משחק שאני אף פעם לא, לא שיחקתי בו, ונראה uh, לי ש... זה, זה נראה לי כמו משהו ש-I might enjoy ושהוא מאוד מאוד יתאים לסוויץ', משחק עם הרבה הרבה טקסט. אז אוקיי, ניסיתי לשחק בו, התחלתי ואת... לשחק בו קצת הבעיה המרכזית ש... שלי איתו זה שאם אתם בונים על... לשחק בו על... על הסוויץ' אז תקנו סוויץ' אולד <laughs> כנראה כי זה כאמור משחקים הרבה הרבה טקסט וכולו קטן מדי בעיקרון <laughs> למסך של הסוויץ <laughs> אז, אז זה לא הייתה החוויה הכי נוחה אני הרגשתי שאני מאמץ את העיניים קצת יותר מדי בשביל, בשביל לשחק בו ידעתי שאני משחק במשחק ישן אבל בכל זאת הרשים אותי כמה ש... שזה אוקיי זה enhanced edition זה משהו שעשו לו רימאסטר יחסית לא מזמן ובכל זאת הטוטורל שלו מאוד מאוד גרוע ומשעמם אה לא כי הם רק uh... הם לא שינו שום דבר מבחינת הגיימפליי. אוקיי, לא יודע, הטוטוריאל זה לא משהו כזה, אפשר לעשות הטוטוריאל פחות גרוע, זה לא איזה שינוי דרסטי בגיימפליי, אבל הטוטוריאל שלו... לא, אי אפשר, אי אפשר. אוקיי, טוב, אם אתה אומר שאי אפשר, אז אי אפשר, אבל הטוטוריאל שלו פשוט עובר על כל הסוגי דמויות, בהנחה שאתם שחקן שלא שיחק אף פעם בבאדרס גייל, אז הטוטוריאל שלו עובר בצורה מאוד מאוד תחנית, איך הקלריק עושה את טרנאן דד, ואיך רוב הדברים, רוב הסוגי דמויות האלה, אתם תפגשו רק משהו כמו שש שעות לתוך המשחק בפעם הראשונה. <laughs> במקרה הטוב. ממש עוזר לי שלפני שאני בכלל מתחיל את המשחק, אתם מסבירים לי אוקיי, בטוטורל, על... אלה כל המקצועות במשחק וכל מה שאפשר לעשות איתם. אפשר לדבר על זה שאגב המשחק מכריח אתכם ליצור דמות בשביל הטוטורל, שזה בכלל מאוד מאוד מוזר. לא, אתם לא יכולים... כאילו יצרתי דמות למשחק ואז כשהבנתי שבמשחק אין טוטוריאל אז הלכתי לטוטוריאל צריך ליצור דמות חדשה עבור הטוטוריאל אז יצרתי את ה-Human Fighter שנקרא A כי זה משהו... קלאסיק כן אז החוות פיסל היא קשוחה וגם כשהמשחק מתחיל אז האזור ההתחלתי והעלילה שלו סו קולט היא מאוד מאוד משעממת ואתם מבלים באזור פתיחה זה משהו כמו שלוש שעות או משהו כזה במיוחד אם אתם לא מבינים מה אתם עושים כן אם אתם מבינים מה חשוב ומה לא אז כנראה שאתם תהיו בו פחות זמן אבל אני חייב להגיד אוקיי כל הדברים האלה זה פחות או דברים שאני סיינד אפ פה כשבאתי לשחק בבלדורס גייט משחק תפקידים כאילו מתור הזהב של משחקי תפקידים מהסוג הזה אז ידעתי פחות או יותר למה אני נרשם ובסדר אוקיי אני בינתיים זורם איתו ואני חושב שעוד מעט אני מגיע לשלב שבו הוא נהיה מעניין ואולי אני אוכל להתחיל לראות what the is about what the fuck is about וווד אה פאקי זה about? כן אה, אה, אני אעדכן שאני אתקדם אוקיי סבבה סבבה אז זה הכל לפעם <tune> אם אתם רוצים להקשיב <tune> לעוד פרקים של גיימפוד אז אתם מוזמנים להיכנס לwww.gayman.co.il עכשיו יש קישור ל... הכל כשהכל זה בדרך כלל פרקים חדשים של גיימפוד וגם יש לנו דף בפייסבוק וחשבון טוויטר ויוטיוב וכאלה שבהם אנחנו מפרסמים בעיקר פרקים של גיימפוד. אני וארז גם מסטרימים דברים לפעמים? ייי. Yeah. אז זה גם יא נתיבה שונות גם לזה ארז yeah. באמת הם למז... מסטרים אתה בעצם הפסקת להסטרים אלדן <אח> רינג. <אח> בינתיים נראה מה אם יבוא לי להמשיך מתישהו אני עוד יודע... okay. חושב מה הלאה. אבל לאחרונה ארז אסטרים אלדן רינג ואני המשכתי להסטרים גלומייבן אבל בטח עד שהפרק הזה יעלה אז אני כבר אסחריג גם בדברים אחרים מאי פעם. אתה תסטרים אלדן רינג ואני גלום גלומייבן. זה לא סביר שזה יקרה, אני אשמח מאוד אם אתה גלום גלומייבן אבל יותר סביר שאני אסטרים את האקספדישן החדש של נומן סקי של עוד לפני שהוא הופך לפסט אקספדישן בעוד שבועיים וחצי. זה הכל. טוב, אחלה. את עוד? איי, איי, לא יהיה שלוש. לא יהיה שלוש? ביי שלוש!